מאז השביעי באוקטובר, מדינת ישראל לא חזרה לשגרה. טילים כבדים פגעו בלב הערים, בתים קרסו, משפחות נהרסו. הרשויות המקומיות נלחמו על כל שנייה, על כל חיים. עכשיו זה הזמן לעצור, לשמוע ולהתארגן. בואו לשמוע את הקב"טים מהרשויות שנפגעו ישירות. מה הם עברו, מה הם למדו ומה הם ממליצים לכם לפני שתגיע המערכה הבאה. זה לא עוד כנס, זו קריאת התעוררות. אנחנו נהיה שם ואתם חייבים להיות איתנו.